הוא רודף אחריו ומשתדל אף להתגנב לאולפן השידור. דני לוינשטיין על שמוליק רוזן. מאזינים לרשת א' של כל ישראל, השעה כעת 9:03. טוב, אפשר לשאול אותך שאלה? קבוצת חיילים, קפד ראשה, שאלות לנשאלים. מה זה? מה התשובה? אבל אני חלש בזה. סיפור פרי הדמיון. קפד ראשו, פעילות של יום-יום. אגדה. אגדה, אבל יש עוד משהו. חלום. המשאל הזה, או ליתר דיוק החידון הזה, כרגיל, איננו מייצג דבר. יתרה מזאת, במקרה הזה, הוא אפילו קצת מבוים. אפשר לשאול אותך שאלה? קישוט לגברת, קפד ראשה, היא מתבגרת. הגיל וגיל. רקפת ורקפת. נשיא ושיא. את מירי בנימין, רפאל לירז, שמוליק חביבי ומשתתפים אחרים פגשנו כאשר הזדמנו לאולפן הרדיו של רשת א' בתל אביב. הם באים לאולפן הזה בכל מוצאי שבת כדי להשתתף בתוכניתו של שמוליק רוזן, קפד ראשו. כוכב, קדם, בינה. יש בהם ותיקים מאוד, יש סתם ותיקים, ויש גם משתתפים חדשים. אז אתה כבר 50 שנה בעסק. אתה מתכונן לשידור כזה? איך אני יכול להתכונן? ללא ספק, שמואל חביבי הוא דמות מיוחדת במינה, והפך להיות בעצם מושג. בחידונים שמואל חביבי אומרים, יש לו ידע כמו שמואל חביבי. עם כל הכבוד לשמואל חביבי, משיאו של שמוליק רוזן הוא רחוק. רוזן הגיע אמנם לרדיו רק בגיל 21, ולא בגיל 14 כמו שמואל חביבי, אבל מאז חלפו יותר מ-56 שנים. הוא מטרת המשפט. היא פרוס לרעב פת. אין עוד איש שידור בישראל שמתמיד במקצועו כל כך הרבה שנים. שתי מילים. אחת מהן, כן, בבקשה, מירי. לא בדיוק, אבל פער פרא. הישג הוא הרצף שאני לא יודע, יש אומרים שאני יכול להיות מועמד לגינס, לעשות במשך 50 שנה תוכנית שאני מקווה, זה צריכים להגיד אחרים, שהיא עדיין רעננה, אני עדיין כשאני עומד לפני המיקרופון עכשיו במוצאי שבת ומשדר, תמיד אני מרגיש כאילו שזאת הפעם הראשונה שאני משדר, ונדמה לי שזה הסוד, אף פעם לא להיכנס לשגרה, אף פעם לא להיכנס לעייפות. שבוע טוב, דן סגב מחולון. כן, דן, בבקשה. עד כמה שידוע לי, סירן היא עיר תאומה לעיר חולון. ואתה כאיש חולון... ויש גם כיכר בשם כיכר סירן בחולון. המצב הזה של רדיו אינטראקטיבי, שאנחנו היום כל כך רגילים אליו, מאזינים למאזינים ושיחות עם מאזינים וייעוץ מומחים וכל זה. שמוליק התחיל את זה כשאני הייתי ילד. כשאתה היית ילד, כולנו היינו קטנטנים, ושמוליק בעצם לימד אותנו שרדיו הוא דבר דו-סטרי. הוא דבר שמזמין בקיאות ואינטליגנציה והתמצאות, והכי חשוב זה העניין הזה שאפשר להתווכח עם הרדיו. שמואל רוזן התחיל לעבוד ברדיו עוד בימי המנדט הבריטי. בהתחלה הוא השתתף בחידונים ובתסקיטים וערך שיחות רדיו. ב-1950 הוא קיבל את תוכנית החידונים הראשונה שלו, נשאל ונענה, במסגרת תוכניות הילדים בכל ישראל. שמו הפך להיות שם נרדף לחידוני. זה קצת בעייתי. שכשיצאתי עם בחורה, נגיד, בשנות ה-50, היא באה הביתה, אמא שלה שואלת אותה, עם מי יצאת היום? היא אומרת, עם שמוליק רוזן. מה הוא עושה, שמוליק רוזן? היא אומרת, הוא חידוני. אז האמא אומרת, ווסיס דוס חידוני. לשמוליק, למרות שהוא כל כך הרבה שנים ברדיו, יש לו בעיה שהוא לא כל כך בטוח שזה היה טוב, אתה מבין? אז הוא תמיד היה יוצא מהאולפן והיה אומר, נו, איך היה? ואני באופן קבוע הייתי אומר לו, תשמע, הייתה לך שם שאלה קצת אידיוטית, מה זה היה? אני לא זוכר. אז הוא אומר לי, השאלה הזאת עם זה? אני אומר לו, נכון, בדיוק. איש גדול, איש גדול. שמוליק, אתה זוכר שהשתתפתי אצלך לפני 53 שנים? לא באולפן הזה, באולפן 4 זה היה. בן הרצל היה אז הקריין. זה היה באולפן 4 במרתף. הלוואי שאני זוכר, שמוליק היה של מוזיקה, ספורט, הייתי מזיז את כולם ונעמד מולו. אבל רגע, אני הייתי ביד אחד מחזיק את החידון, ביד השנייה דוחף את החבר'ה. שמוליק רוזן, למי שעוד לא יודע, הוא איש אשכולות.
הוא חיבר שירים, הוא כתב ספרים ושיחק בתיאטרון ובקולנוע. ואף על פי כן, את הצלחותיו הגדולות הוא קצר בשדה החידונאות. אתה יכול אולי להצביע על הפספוס הכי גדול שלך? פעם בעצם הוזמנתי, כשהטלוויזיה נולדה, למין מפגש. לא התקבלתי, הוא מעניין. עכשיו נספר לכם סקופ קטן. מנהל תלעד, מה שמו פלט, אמר לי, אתה יודע למה אתה לא בטלוויזיה? למה לא קיבלנו אותך? אז אני אגיד לך, הרדיו לא הסכים לוותר עליך. יום אחד שמוליק עשה לי חידון ואמר, נראה אם אתה יודע מה שכחתי אתמול. אז אמרתי את השאלות. אז הוא אומר, שאלות זה לא בעיה, אני זוכר בעל פה את כל השאלות. אמרתי, נו, אז מה שכחת? את השיניים. אז אמרתי לו, נו, אז מה זה מפריע לך? הוא אומר, לא, השין לא יוצאת לי. הוא אינו בר תחרות בשום נושא, כולל ספרות. והוא נחן בטוב מידות, ואין זה דווקא בחידות. לשמוליק רוזן חבורת חסידים ומעריצים שהולכים איתו לאורך כל השנים. בתסקית וברומן הוא הינו ממש אומן. אני פשוט מעריצה אותו. אני מקווה שכשאני אגיע לגילו, אני עדיין אהיה באותה אנרגיה של לעמוד ולהתרגש כל פעם מחדש. אתה צריך לראות אותו לפני תחילת תוכנית, איך הוא עומד ומתרגש כאילו זה אחת התוכניות הראשונות שלו. כאן היה שער, וניסינו להתגנב מתחת לשער, לא פעם ולא פעמיים. קרעתי את הבגדים, הגעתי, כולי מזיע, עם בגדים מלוכלכים, אבל בסופו של דבר הצלחנו להגיע לשידור לפני שהתחיל. ואז שמוליק אמר, הנה ילד הפלא שלנו הגיע, ותראו איך שהוא כולו נוטף זיעה, קרוע, ונקווה שהוא יצליח הפעם. תשמע, זה חיידק, כשזה תופס אותך, אין... חיידק טורף. חיידק טורף. את מחורק? אני מחורק, כן. מה זה נקרא מחורק? מחורק זה אומר שיום שבת, מזיזים הכל, אירועים, רק לא לצאת, להישאר בבית ביום שבת. אני חושבת שפעמים ספורות פספסתי את התוכנית הזאת לאורך שנים. היה שלי שאני רק מקווה ששמוליק לא יצא לנו עוד פעם לפנסיה. לא, עכשיו לא. עכשיו הוא לא מתכונן לצאת. הוא עכשיו בילדות השלישית כבר. ואנחנו שמחים ואוהבים אותו. וכבר חגגנו לו כאן כמה ימי הולדת של פוסט יציאה לפנסיה, וחגיגה, ממש חגיגה. אוקיי, אז נקווה שהחגיגה הזאת תימשך עוד הרבה שנים. את ראשו לא נקפד. אנו מודים לכולם ומודים לקהל הגדול שהגיע היום, ונקווה לפגוש אתכם גם בשבוע הבא, מוצאי שבת, 9 בערב, קפד ראשו, שלום רב, להתראות ולהשתמע. הבאנו בשידור חי